ה' רובין דף קד אומרת המשנה בוזקין מלח על גבי כבש בשביל שלא יחליקו. הכבש בבית המקדש היה חלק וכשהיו יורדים עליו גשמים הוא היה מחליק אז מותר לבזוק היינו לפזר ולחטט עליו מלח. זה הלכה אחת. הלכה שנייה. וממלאים מבור הגולה ומבור הגדול בגלגל בשבת שתי הבורות האלה, בור הגדול ובור הגולה, היו נמצאים שם בלשכה, באזהרה, וזה היו השמות שלהם. מותר למלות מהם, אף על פי שיש שם גלגל גדול בשבת. והגמרא תבהר מה החידוש בגלגל הזה. ומבאר הקר או מבאר הקיר, מותר למלות ממנו דווקא ביום טוב. אומר רש"י, ולא בשבת. והגמרא תבהר. רמי ליה רבי קן יפשרוניה לרובת נען בוזקין מלח על גבי הכבש בשביל שלא יחליקו אז משמע שזה דווקא במקדש במקדש אין אבל במדינה לא לכאורה למה לא? כי כיוון, שהוא, כי כיוון שהוא מבטל שם את המלח ברצפה אז הוא נראה כמו בונה או שמא יבוא להשווי אגומות ורמינו חצר שנתקלקלה במימי גשמים והוא לא יכול להביא עפר ולסתום את השקעים. מביא תבן, הוא מרדה בה, מרדה הכוונה, שוטח בחצר. מה אתה רואה? שאפשר להניח שם דברים, ולא חוששים, זה לא נחשב אשרו יגומות. אומרת הגמרא, יש חילוק. שייני תבן דלא מבטל לי, אף על פי שהוא התרטב פעמי גשמים, הוא עדיין ראוי למאכל בהמה. או ראוי לטית בבניין, לכן הוא לא מבטל אותו שם, אז אין חשש להשווי אגומות, זה לא נראה כבניין. אומר לי רב אחי ברי דרובה לרב אשי, היי מלח איך דמי שהוא מפזר אותו מעל הכבש, אי דמבטלה, אם הוא מבטל אותו שם קבוע. אז נעזוב רגע תלכות שבת, יש בעיה אחרת, כמה הוסיף הבניין. אי אפשר להוסיף על בניין הבית, כל המתכונת של הבניין היא מדויקת. הכל בכתב מיד השם עלי השכיל, זה ניתן לדוד על פי הנביאים, על ידי הנביאים. אז אי אפשר להוסיף על הבניין. ויהי דלוקו מבטלי, אם הוא לא מבטל אותו שם, כואב יחציצה. הכהן צריך שיהיה, שיהיו הרגליים שלו על רצפת העזרה. ואפילו אם הוא מניח את הרגליים שלו על רגלי חברו, זה חציצה. אז גם כאן המלח חוצץ. עונה הגמרא בהולכת איברים לכבש דלאו עבודאי. שכיוון שלא באיברים תלויה עיקר הכפרה, אלא בזריקת הדם, רוצה הגמרא לומר שזה לא עבודה ואין בזה דין החציצה. שאתה אמרה ולא, והכתיב. והקטיר הכהן את הכל והקטירה מזביחו. את מה הוא הקריב, ואמר, אמר, זו הולכת איברים לכבש, כיוון שהפסוק שם מדבר על האיברים. וכתוב כהן, אם כתוב כהן זאת אומרת שזה עבודה, אלא אתה צודק, אז נעמיד בהולכת עצים למערכה, זה דלאו עבודאי, ושם אין דין חציצה ואפשר לבזוק לכהנים מלח שלא יחליקו. המלח הזה הוא בשימוש, השתמשו איתו אחר כך, לעבד דורות של קודשים. דור אשרובט, חצר שנתקלקלה בממי גשמים, מביא תבן ומרדה בה. אבל הוא לא ביאר והדגיש איך הוא מרדד ושוטח את התבן. אמר לו רב פופלרו בבוטניה, כשהוא מרדה, לא מרדה לא בסל ולא בקופה, כיוון שזה לא שינוי, אלא בשולי קופה. בקופה כזאת שהיא נשברה ונשארו השוליים. איתה הוא משטח את התבן כי זה שינוי. הדר הוא כמרו והמורה עלי ודרש דברים שאמרתי לכם טעות הן בידי. ברם כך אמרו משום רבי אלעוזור וכשהוא מרדה אינו מרדה לו בסל ולא בקופה אלא, בשינו... אלא בשולי קופה היינו על ידי שינוי. ממלאים מבור הגולה. זה הכותרת זה מה שלמדנו במשנה. ספר את הגמרא הוא לאיקלה לבי רב מנשה. עטיהו גברא הגיע שם איזה אדם טרף אבו והוא דפק היקיש כי בדלת. אמר אז הוא מן מנהי, לתחיל גופי, שיתחלל גופו, ומכיל ליה לשבתן? מחלל את השבת. אמר לו רבה, לא אסרו אלא קול של שיר. סתם לדפוק ולעשות רעש מותר בשבת. מה שרבנן אסרו זה קול של נעימה. זה הכוונה, קול של שיר. עשווה אביי. כתוב בתוספתא ככה, מעלין בדיופי, דיופי זה כלים שלובים. מותר לו להצמיד שתי uh, צינורות, רש"י אומר, קנים החתוכים באלכסון, ומצמיד אותם, והוא שואב עם הפה את היין עד שהוא נמשך לצד השני, ואז בכלים שלובים, בכל כלים שלובים, המי, היין ממשיך לזרום. ומטיפים מי ארק לחולה בשבת. ארק או מי ארק זה כלי כזה, ש... למעלה הוא צר, והוא, יש בתוכו מקום להכיל מים ויין, ויש לו למטה הרבה הרבה נקבים קטנים. עכשיו, אם ממלאים אותו ביין, ואוטמים את הפה הצר שלו למעלה בגלל הוואקום, כל היין או המים בפנים נתפסים ולא יוצאים. אבל ברגע שאתה מסיר את המכסה, נכנס אוויר, ואז המים זורמים ומטפטפים. אז כתוב שמטיפין מירק לחולה בשבת. אז אנחנו שומעים מכאן לחולה אין. לכבוד החולה עשו הקלה, אבל לבריא לא. איך אדם לכאורה. לאו דניים, שהחולה הזה ישן וקבע היא דליטאר. איך מעוררים בן אדם? צריכים להקיש נקישות. לא מנגינה, לא נעימה. שמע מינה, שעולו דקולה אסור, ראיה הלאולה. עונה הגמרא לא דתיר, מדובר בחולה ערני. וקרבו ידלנה דמשתם עלי קיקול לדזמזום שאנחנו נשחרר את, המ... את הכלי הזה, את המים שבמיירק הם התחילו לטפטף בצורה של זמזום, בצורה של איזה נעימה ואז הוא יוכל להירדם אבל לבריא זה אסור. היתווה המשמר פרותה מפני העופות ודלעיו מפני החיה משמר כדרכו בשבת ובלבד שלא יספוק היינו שלא יכה כף אל כף ולא יטפח רש"י אומר, ידיו על ליבו, ולא ירקוד. ירקוד, רש"י אומר, ברגל להשמיע קול, להבעיט את העופות, כדרך שהם עושים בחול. לכאורה, למה לא? מה איתה מה? לכאורה, לעבדקא מוליד כלי וכל אלו דכלי עשו. אמר רבך רבא יעקב, שם יש טעם אחר. זה רש"י מה יטול צרור, וכדי לזרוק בעוף, ואז... יש חשש שהוא יטלטל אותו ארבע עמות מרשוסו רבי או מרשוס יוכיד לרשוסו רבי ואלה עוד אומר רבי יהודה אומר רב נשים המשחקות באגוזים כמו גולות עשו מה איתם עליו דקו מוילי דקולה וכל אלו דקולה עשו עונה גמרא לא דין מעט אלה שבוי יגומות להחליק איזה שביל כזה בשביל האגוזים דהי לוטי מאחי, עוד לא אומר ערב יהודה, נשים משחקות בתפוחים אסור. עתה, מה יולוד לכל איקה? הרי תפוחים לא מולדים קול, אלא אל תיל מאי אלא, שבו יגומות. תנען, קראנו במשנה שלנו, ממלאים מבור הגולה ומבור הגדול בגלגל בשבת. אז אנחנו מדייקים במקדש, אם במדינה לא, מה מאי תמא? לאו משום דה, לודי קולא, כשהוא מזיז את הגלגל זה עושה רעש. ואסור. אומרת המראה, לא, גזירה אשם אי גל, יהיה לגינתו ולחורבתו. כיוון שהוא מעלה מים בכמות כזאת גדולה, שמה הוא כבר ישקה בזה את הגינה. חורבתו, הכוונה, המקום שהיו נטועים שם אילנות והתייבשו, והוא נטע שם נטיעות חדשות, זה נקרא חורבתו. המימר שורל למימלה בגילגלה במחוי זה. הוא התיר למלות בגלגל כזה. אמר, מי תמא גזור רבונו, שמא מלא לגינתו ולחורבתו. אוכל אצלנו במחוי זה לא גינה איכה ולא חורבה איכה. אז אין חשש. כיוון דכוכו זה, דכוטרו ובקיטנה. הם היו לוקחים מים ושורים בו את הפשטן. אסר לאום. טוב, אמרנו במשנה, ומבאר הקיר מותר למלות ביום טוב. מהי באר הקיר? עומר שמואל בור יקרו עליה דברים. והתירוה, מתי שבני הגולה עלו, עשו עלייה לארץ, אז הם נמנו והתירו, ושם הם ביטלו את השבות הזאת, והתירו למלות ממנה בגלגל. אבל התירו רק לבור הזה, לבאר הזה, לא לכל הבארות. רש"י אומר, היקרו לשון קריאה, שהביאו ראיות לדבריהם שיש להם כוח לעקור את השבות מפני דוחקן, מי לא תווה, לא כל הבורות הקרות התירו, או הקירות התירו, אלא זו בלבד. והיא אמרת שיקרו דברים עליה, ולכן רק היא זאת שקוראים לה באר הקר, אז מה היא זו בלבד? איך בכלל יכול להיות עוד בורות שקרו על, שקוראים להם באר הקר? הרי לא יקרו עליהם דברים. אלא אמר הרב נחמן בר מה הכוונה באר הקר? הכוונה באר מים חיים. לשון מקור, כמו שנאמר בפסוק בירמיהו, כי אכיר ביר מיהו, ממאה ועל אותו הבור נמנו והתירו. גופה, לא כל הבורות הקרות התירו, אלא זו בלבד. וכשעלו בני הגולה חנו עליה, ונביאים שביניהם התירו להם. נביאים שביניהם ראש המחגה, יזכריה ומלאכי. ולא נביאים שביניהם התירו ממש, אלא מנהג אבותם מידיהם. שיש להם מסורת על אותו הבור, שהבור הזה מותר להעלות בו בגלגל. אומרת המשנה שרץ שנמצא במקדש. שרץ יש לו דין של אב התומו, ואם אדם ייגע בו, או כלי ייגע בו, זה יהיה רישון לתומו. האדם הזה לא יכול לטמא עוד אדם. אין שייני לתומו. אדם לא יכול להיות, אדם וכלים לא יכולים להיות שייני לתומו, רק אויכלין ומשקין. שרץ שנמצא במקדש. כהן מוציאו בהם ינו שלא לשהות את הטומאה דברי רבי יוחנן בן בוריקו. רבי יוחנן בן בוריקו אומר מאוד חשוב לנו להזדרז אז לכן ניקח את החגורה של הכהן וניקח איתה את השרץ. למרות שעל ידי זה האבנט הזה יהיה טמא לא אכפת לי. כמובן מדגיש רש"י הכהן שנושא את זה הוא לא נטמא, כן? שרץ לא מטמא במסע והכהן לא נוגע ישיר בשרץ. רבי יהודה אומר בצוות של עץ. תחפש, תביא צוות של עץ שלא מקבלת טומאה, ותשמור, אל תזדרז, אל תמהר, ותטמא את הבגד של הכהן. למה? שלא לרבות את הטומאה. זה דיון אחד. דיון שני, מהיכן מוציאים אותו? איפה אנחנו רואים שאם מישהו מצא שרץ, יכול להוציא אותו גם בשבת. מן ההיכל? ומן האולם, ומבין העולם ולמזבח, דברי רב שמעון בן אנס. רק משלושת המקומות האלה. חמור, חמור לנו אם נמצא שם שרץ ומוציאים אותו אפילו בשבת ולא מתייחסים לאיסור מוקצה. רבי עקיבא אומר, כל מקום שחייבים על זדונו כרת ועל חת, שגגתו חטאת, משם מוציאים אותו. כל מקום שאם אדם נכנס בטומאה הוא חייב במזיד קורס. בשוגג חטוס, שזה גם כל האזהרה כולה, אז אם אתה מוצא שרץ בכל האזהרה, מוציאים אותו. זאת אומרת, נחלקוכה. רב שמעון בן אנו שומע מהאזהרה, לא תוציא את השרץ. רב הקים אומר, גם מהאזהרה. שר כל המקומות, כל תנא לפי שיטתו, כופין עליו פסחתר. איזה קערה כזאת, כדי שאף אחד לא ייגע בשרץ. רב שמעון אומר, נושא אחר, מקום שהתירו לך חכמים משלך, נתנו לך. שלא התירו לחיילה משום שבות. והגמרא בסוף הפרק תבהר את דברי רב שמעון האלו. אומרת הגמרא, אומר הרב טובי בר כיסנא עמר שמואל, המכניס שרץ, טמאי שרץ למקדש, מי שמכניס לבית המקדש כלי שנטמא בתאומת שרץ, חייב, כאן ברש"י כתוב, חייב חטוס בשויגג וכרת במזיד, והגאון כאן בצד מציין שזה טעות דפוס, טעות סופר, חייבים לגרוס מלקות. שרץ עצמו, מי שמכניס את השרץ בעצמו למקדש, פטור. מה היא תמה? אמר קרוא מזכר ועד נקבה תשלחו. צריך לשלח תמיה מהמקדוש. אז אנחנו לומדים משם דווקא מי שדומה לזכר ונקבה. מי שיש לו טהרה במקווה, יצא שרץ שאין לו טהרה. לכן אין איסור, אין חיוב בזה שהכניס אותו. ליהם מסייע ליהם מזכר, עד נקבה תשלחו פרט לקריחרס דברי רבי יוסי הגלילי לכאורה אבל למה קריחרס שונה מה איתם עליו מישהו דליתלי טהרה במקווה רואים שמי שאין לו טהרה במקווה אין בו חיוב שילוח עונה הגמרא לא דווקא הלימוד הוא מי שנעשה אב אטומה כמו זכר ונקבה שיכולים להיות אב אטומה אם הם הגיעו במת או במשהו אחר בזהב למשל, זב עצמו הוא אב אטומו. יצא כלי חרס שאינו נעשה אב אטומו. רש"י מעריך להסביר שכלי חרס אף פעם לא יכול להיות אב אטומו. לא בטומאת מדרס, כי כיוון שהוא נשבר, הוא לא ראוי למדרס, זה לא נטמע, הוא לא יהיה אב התומו בטומאת הזב, וגם לא בטומאמת. כי בטומאמת כתוב, אה... וחטאו ביום השלישי וביום השביעי. היינו, מי שאתה קורא בו טהרה וחטאו, הוא נטמע טומאת אבא טומאו. אבל כלי חרס שלא יכול להיטהר, לא נטמע טומאת אבא טומאו. אז לכן אין בו חיוב שילוח, כי הוא לא דומה לזוכו ולנקיימו. לימי כתענאי, אולי הדין של שמואל תלוי במחלוקת תנאי. שרץ שנמצא במקדש. כהן מוציאו בהמיינו שלא לשהות את הטומא דברי רבי יוחנן בן בוריקו. אז רבי יוחנן בבריקה אומר לא אכפת לי שתרבה טומאה העיקר לא תשת טומאה רבי יהודה אומר בצבת של עץ מוציאו שלא לרבות את הטומאה לכאורה מהי לה בורקו מפלגי דמנדה אמר שלא לשהות כסבר המכניס שרץ למקדש חייב לכן יש לנו עניין מהר להוציא אותו שלא כמו שמואל ומנדה אמר שלא לרבות הוא כסבר כמו שמואל המכניס שרץ למקדש פטור ולכן אין כל כך לחץ למהר ולהוציא אותו ולא לנרבה את הטומאה דוחה הגמרא ואומרת לא דקולן מחייב, היינו דלא כשמואל ואוכל באוכל מפלגה מר סבר שיהוי טומאה עדיף ומר סבר הפושה טומאה עדיף כל אחד והשיטה שלו טוב אלא הדין של שמואל אפשר להגיד שהוא כהנתנוי, דתנן בהמשך המשנה מהיכן מוציאים אותו אז רב שמעון בן אנו סמא אמר רק מן האולם וההיכל ומבין האולם ולמזבח. רב עקיבא אומר, גם אמר גם מן האזהרה. מה הילה? באוקו מפלגת דמנדא אמר, מהאזהרה לא. היינו רב שמעון בן אנו סוכה סבר המכניס שרץ למקדש פטור. אז לא כל כך בוער להוציא לא בשבת. אבל למה מן ההיכל והאולם ומבין האולם ולמזבח כן מוציאים? אומר רש"י. כי במקום כבוד שכינה לא העמידו חכמים דבריהם. אבל מהזרה יש לנו איסור מוקצה. ומאן דמה מכולה זרה כשבה חייב. אומר רבי יוחנון, אז רש"י מפורש, רבי יוחנון בא לומר ככה: לעניין להכניס כולן עלמי על שמואל, ויגילו שמי שמכניס שרץ למקדש חייב. רק הוויכוח הוא לגבי להוציא, ושניהם יקרא אחד דרשו שכתוב בדברי היומי, ויבואו הכהנים לפנימה אשר מצאו בהיכל, סליחה לטהר, ויבואו הכהנים לפנים הבית השם לטהר. מה זה לטהר? היה שם במקדש עבודה זרה, וכל מיני תקרובת עבודה זרה. ויוציאו את כל הטומאה אשר מצאו בהיכל השם לחצר בית השם. ויקבלו הלווים משם, ויקבלו הלווים להוציא לנחל קדרון חוצה. אז מה ראינו כאן? הכהנים הוציאו את זה מהמקדש לעזרה. ומשם הכהנים כבר לא נצמאו, אלא נתנו ללוויים להוציא. מר סבר מדי השתני באזהרה בלוויים. סימן שתורמה באזהרה ליקה, לא, זאת אומרת, ליקה רש"י גורש, גורש לסה. זאת אומרת, זה לא כל כך אמור לנו להזדרז ולהוציא את זה. ומר סבר, עד איך זה לא אפשר בלווים. היינו, להיכנס פנימה, שאי אפשר ללווים להיכנס, אסור להם להיכנס לתוך האולם. והיכל. אז מה פקי כהנים, אבל אשתא דאפשר בלוויים, תו לא מטאמא כהנים. עד כאן דף קד.